היי ילדים, רוצים להצטרף אליי למקום קסום ומיוחד? בואו איתי לטיול קצר, כאן בערי השומרון, והפעם נבקר בפינה קסומה ורטובה, שכיף להשתכשך בה. מוכנים להצטרף? מיד אחרי הפתיח. אז ברוכים הבאים לאזור השומרון. כאן תוכלו לפגוש ערים גבוהים ממש ומיוחדים. אחד הערים המרשימים והחשובים ביותר נמצא ממש כאן לידי, וקוראים לו הר ברכה, או בשם המקראי שלו, הר גריזים. בין עצי פרי ובוסתנים יפים מסתתר לו מעיין יפה ומיוחד. כאן במעיין נבנו שתי בריכות שממש מתאימות לביקור עם כל המשפחה. רוצים לבקר? מוזמנים ממש. לא יודעים איך להגיע? כאן בתחתית הסרטון תוכלו למצוא את המיקום המדויק שיקח אתכם עד למעיין המסע. מוכנים? צאו לדרך! להתראות ילדים, ניפגש בסרטונים הבאים. תמשיכו לטייל בארץ ישראל היפה שלנו. ביי! היי חברים, אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לו לייק ולהירשם כמנויים לערוץ היוטיוב שלנו, התיאטרון של רעותי. ככה תוכלו להיות מעודכנים ראשונים בכל סרטון חדש שעולה. ניפגש!